תנוחת הבסיס בזמן תרגול בישיבה. ברוכה הבאה ותודה שבאת לתרגל איתי. לפני שאנחנו מתחילות לתרגל, כמה מילים על תנוחת הבסיס במהלך התרגולים שמתבצעים בישיבה. שבי בישיבה זקופה. אם את יושבת על כיסא, הצמידי את הישבן כמה שיותר אל גב המשענת. אם את יושבת על הרצפה, את יכולה לשבת בישיבה מזרחית או בישיבת לוטוס. במקרה כזה, עדיף לשבת על כרית מגביהה, כך שהאגן יהיה גבוה מהברכיים. הראש זקוף. הסנטר לא גבוה מדי ולא נמוך מדי. אם הסנטר גבוה, את עלולה לחלום. ואם הוא נמוך מדי, את עלולה להירדם. הכתפיים שמוטות ונמוכות. כפות הידיים יד ימין בתוך יד שמאל, הבוענים נוגעים קלות, ובאופן הזה הן מונחות על הבטן התחתונה, 2-3 אצבעות מתחת לטבור. העיניים יכולות להיות עצומות, או שהן עצומות למחצה כשהמבט ממוקד באיזושהי נקודה על הרצפה בזווית של 45 מעלות. תוך כדי התרגול, את שמה לב לנקודה הזאת. אם את לא רואה את הנקודה, זה סימן שדעתך הוסחה, ובעדינות את מחזירה את תשומת הלב לנקודה שעל הרצפה. סרקי את הגוף מכף רגל ועד ראש, ושימי לב שהגוף זקוף אך לא מתוח. אם יש איזשהו אזור מתוח בגוף, בגפיים, בפנים, הרפי אותו. לאורך כל התרגול, השתדלי לשמור על התנוחה יציבה. כשהגוף יציב, התודעה יציבה, ולהפך, כשהתודעה יציבה, הגוף יציב.